תוף תמ"ז סעיף י"א בדברי הרמו. אומר הרמו בפחות מ-60 סגילי בהשלכת הנעת האיסור לים המלח. המשנה בו מסביר שדברי <שמע> הרמו הולכים על ההלכה שכתובה מקודם בשולחן ערוך. השולחן ערוך כותב חמץ שעבר עליו הפסח שהתערב בהיתר, אם יש בהיתר 60 אל מול החמץ שעבר עליו הפסח, החמץ שעבר עליו הפסח בטל בשישים. שלא כמו חמץ בפסח עצמו שאין לו ביטול עולמית, חמץ שעבר עליו הפסח מתבטל בשישים כמו שאר איסורים שבתורה. נו, ומה קורה בחמץ שעבר עליו הפסח שהתערב ואין בתערובת שישים? בהיתר יש פחות משישים אל מול האיסור, התערובת כולה נאסרת. מה יעשו? מהי ייצא כדי שהתערובת תהיה מותרת? אומר הרב מויש מה מהי ייצא? בפחות משישים סגילי בהשלכת הנעת האיסור לים המלח. שייקח את דמי האיסור, ישליך אותו לים המלח, ואז נחשב הדבר כמו שהוא לא נהנה מהאיסור, הוא יכול ליהנות מהתערובת, ומהאיסור הוא לא נהנה, כי הוא השליך את דמי האיסור לים המלח. אומר המשנה בועז, זה הכל בחמץ שעבר עליו הפסח שהתערב. אבל חמץ שהתערב בפסח עצמו, ואפילו חמץ שהתערב לפני פסח, ועבר עליו הפסח, הדין הוא שלא מועיל השלכת דמי האיסור לים המלח בכדי להתיר אותו באכילה, אלא רק בכדי להתיר אותו בהנאה. נקרא דברי המשנה ברורה. סעיף קטן קובוב. סגילי בהשלכת הנאת האיסור לים המלח, הוא מותר על ידי זה אף באכילה. ודווקא באופן השלישי שצייר המחבר, דהיינו, חמץ שעבר עליו הפסח, שיתערב ביתר. אבל, אם נתערב קודם הפסח, וכל שכן חמץ שיתערב בפסח עצמו, שעובר על התערובת בבל ירועה, אינו מותר לאחר הפסח על ידי פדיון, אלא בהנאה ולא באכילה. חמץ, לפני פסח, שיתערב. ואין בה תערובת שישים מול החמץ. וכל שכן חמץ שיתערב בפסח עצמו בהיתר, ואין בהיתר שישים מול החמץ, התערובת כולה אסורה, לא יועיל משהו משליך את דמי האיסור לים המלח, להתיר את התערובת באכילה. מועיל השלכת דמי האיסור לים המלח כדי להתיר את התערובת בהנאה, אבל לא בכדי להתיר את התערובת באכילה. ולמה? דתם חומץ קוטואים. כאשר הוא אוכל את התערובת הוא טעם של חמץ. החמץ הזה הוא אסור. אז מה יעזור שהוא ישליך את דמי האיסור לים המלח? זה לא יעזור. זה עוזר רק בחמץ שעבר עליו הפסח, שיתערב. בזה זה עוזר, שיתערב בפחות מ-60. עוד אומר המשנה ברורה, עיסה שנתחמצה בשמרי שאיחר שעבר עליו הפסח. עיסה שהחמיצו אותה בשמרים שהם חמץ שעבר עליו הפסח. העיסה כולה נאסרת, אף על פי שיש בה עיסה שישים מול השמרים. למה? דשמרים אבי דובור המיימיד. אפילו באלף לא הבוטיל. ואבי כאילו כולה איסור. נחשב הדבר כמו שכל העיסה איסור. כי המיימיד שלה הוא חמץ שעבר עליו הפסח. בכל זאת, מכל מקום, מכל מקום הפסד מרובה, יש להתירו בהנאה, על-די שישליך הנאת האיסור לים המלח. וכן יכול למוכרו לגוי, ולא יקבל בנו רק כי שיעור העיסה בלא השמרים. ואז זה לא נחשב שהוא נהנה מהאיסור, כי הוא השליך את דמי העיסור לים המלח, או שהוא קיבל מהגוי רק את דמי העיסה ללא השמרים. זה לא נחשב שהוא נהנה מהאיסור. דהיינו, בדוב המים מידעין ביטול בשישים. העיסה, על פי שיש בה שישים, יותר משישים, מהשיכר שהעמיד אותה, העיסה כולה נעשרת, אבל מועיל פדיון. מועיל פדיון עם אפסד מרובה. עוד אומר המשנה בו, המותר ליתן לתוך היין חלב חיטה או חלב בהימה. כשיש אישים כדי גדול לתקנו שיהיה צלול, מותר לתת לתוך היין חלב חיטה שהוא חמץ או חלב בהימה שהוא בשר ולא חוששים שמא הוא ישתה את היין בפסח או שמא ישתה את היין עם חלב. לא חוששים לכך וגם זה לא נחשב ביטוליסו לקתחילה. כיוון שהוא לא מתכוון לבטל את האיסור, הוא מתכוון רק שהחלב יהיה מתוקן. האיסור של ביטול איסור לכתחילת זה כאשר הוא מתכוון לבטל את האיסור, אבל לא כאשר הוא מתכוון שהחלב יהיה משובח יותר. סעיף י"ב, חמץ נוקשה אפילו בעיני, אינו אסור בענה אחר הפסח. חמץ נוקשה, האיסור שלו בפסח הוא מדרבנן, אסור להשעות אותו בפסח מדרבנן, וממילא הוא לא אסור. לאחר הפסח משום חמץ שעבר עליו הפסח, כמו שאמרנו בסעיף הקודם, שרק חמץ כזה שעברו עליו בבעלירוי ובעלימוציה מהתורה, חז"ל גזרו בו לאחר הפסח משום חמץ שעבר עליו הפסח, אבל לא חמץ כזה שמהתורה היה מותר להשעות אותו, רק מדי רבנן אסור להשעות אותו שלאחר הפסח, חז"ל לא גזרו בו. אבל מה זה הלשון של על שולחן ערוך? חמץ נוקשה אפילו בעיני אינו אסור בהנאה אחר הפסח, ובאכילה הוא כן אסור. נקרא דברי המשנה ברורה. אומר המשנה ברורה, אינו אסור בהנאה חמץ נוקשה לאחר הפסח, מותר בהנאה. למה? מפני שלא עבר על איסור של תורה, לא כנסו חכמים. ואכוסם המוגן אבו עומדו הדין אפילו באכילה שורי, לא רק בהנאה, גם באכילה מותר. אך מפני שנוקשה אינו ראוי לאכילה, לפיכך השולחון עור נקט הנאה, אבל גם באכילה מותר. אבל, לחוב האחרונים סוברים שבאכילה אסור, די מקום מקום שם חמץ שעבר עליו הפסח עליו. נמצא אם כן, שאומנם דעת המוגן עבורו משחמץ נוקשה. שהאיסור בשהייה שלו בפסח רק מדרבנן מותר לאחר הפסח בהנאה ובאכילה רוב האחרונים חולקים וסוברים לו לאחר הפסח הוא מותר בהנאה לא באכילה כי לשונו של השולחן ערוך אינו אסור בהנאה לאחר הפסח אבל באכילה הוא כן אסור יש נמנעים שלא לשחוק על השולחן עם קלפים הנקראים קראטין בפסח וחוששים שמא יפול ממם חמץ נוקשה הקלפים היו אסורים לחמץ נוקשה שמא יפול מהם חמץ נוקשה לתוך המאכל ואם נפל מעדין, אומר המשנה הברואה בדיעבד אם נפל ויש שישים כנגדו, יש דעות בין האחרונים, אוסר במשהו, חמץ בפסח אוסר במשהו, חמץ נוקשה מעדין אוסר במשהו, או שבטל בשישים, יש דעות בין האחרונים. ולהשעותו לאחר הפסח לכל העל שורי, לכל העלמה ממותר להשעות מאכל שנפל לתוכו חמץ נוקשה, אם יש בה שישים, מותר להשעות אותו לאחר הפסח, והוא יהיה מותר באכילה או בהנאה.